ישראל, אני CTO של חברת איידוק, אנחנו בונים פתרונות של בינה מלאכותית לתחום הרדיולוגיה. אני אנה, אני עשיתי דוקטורט במכון ויצמן על מצבים טופולוגיים. ובמקרה אנחנו גם בעל ואישה. אני מאוד מקווה שבגיל 40 אני אוכל להגיע לאירועים כאלה במכונית אוטונומית שבה יש אלגוריתמים של קורטיקה, שזו החברה שאני עובדת בה. הייתה טכנולוגיה מסוכנת מאוד, שהיה בה סיכוי גדול מאוד, אבל זה היה בסוף להוביל 40 אנשים לפעול בדרך טכנולוגית ספציפית שיכולה גם להיכשל. החלטנו בסוף ללכת על הדבר הגדול, כי הבנו שבסוף בתור סטארט-אפ אין לנו זכות קיום אם אנחנו לא נצליח לכבוש את הדברים בצורה מאוד מאוד מהירה ולהתרחב מאוד מהיר, ולקחנו את הסיכון בסוף, ובינתיים זה מצליח.